טוב, כולם מקשיבים אני רואה. אולי נתחיל לספר את הבדיחות, טוב? קיצר, אז קיבלתי מכתב מהמילואים שאומר שהסיסמה שלי לגיוס בשעת חירום, לא ממציא את זה, קטטר 3, אמיתי. עכשיו, עזבו רגע את הסיסמה עצמה. כל העניין זה של הסיסמאות, כאילו מה זה חסם בה? מה, באמצע מהדורת החדשות פתאום יונית לוי תעצור הכל, תעשה כזה קטטר 3. לא שאני משמע איזה ג'יימס בונד, עכשיו מגייסים אותי לאיזה משימה חשאית בעורף האויב. אני פאקינג שריונר. אם קוראים לי, זה אומר שיש מלחמה, אחו שרמוטה. אני מדמיין את המ"פ, מתקשר אליי, תקשיב, כל הפלוגה כבר על הטנקים, מחכים לפקודה מהמג"ד, עד 6 בבוקר כובשים את ביירות. איפה אתה? מה? לא הבנתי. קטטר 3. אז תגיד. קיצר, אני גידי. קיצר, אני מאבטח בבית חולים. לפני שנה בערך התחלתי התפקיד והייתי מאוד מורל, הייתי פנן של עגלה עם התחות. הייתי מחזיר סבתות אחורה כדי לזרוק להם את העגילים. אבל לאט לאט התחלתי לזרוק. היום אפשר כבר לראות לי ככה מרוח על הכיסא. יכול לעבור אצלי רובוקופ, ואני אגיד לו בסדר, אתה מצפצף בגלל החגורה, תעבור. יש את המבקרים המעצבנים האלה שאחרי שהם עוברים עושים כזה, אני מצפצף, למה אתה לא בודק אותי שוב? אני ממציא להם איזה משהו? זה הצפצוף הטוב, אל תדאג. הכי כיף בהבטחה זה שיש הרבה זמן פנוי במשמרת, ואני לקחתי לעצמי לטפח את התחביב שלי, שזה תשחצים, ובאמת נהייתי פנאט אמיתי, כבר אין בהמת מסע טיבטית שאני לא מכיר, וקורא לי הרבה שאני ככה על הרכבת או על האוטובוס ואני מסיים אותו תשחץ, אני תמיד אוהב להניח אותו ככה יפה על הכיסא, כי אני רוצה שהעולם ידע שפה ישב גאון, שפה ישב בן אדם שיודע מה זה נהר באפריקה 2 אותיות. עכשיו אני באמת שאני יודע שזה ואל, אבל אני יודע את זה רק מהתשחצים, כאילו לא שאני... מה זה? מה? זה ואל, יפה, כן. קיצר, עכשיו מה שאמרתי על ואל, תודה על זה שכתרתי. כיף מה. קיצר, אני יודע את זה רק מהתשחצים, אני לא מבין באפריקה כל כך, ולפעמים נראה לי שדקל בנו, שזה בחור שכותב את התשחצים, סתם ממציא הגדרות, נכון? קיים איזה 2 אותיות, עם איזה ובלה, וזה אומר לעצמו, טוב, מה אני אדחוף לו טומטמים האלה? יאללה, נהר באפריקה, נו. שמישהו אחר שזה לא נכון. לפעמים אני מרגיש שמיציתי להיות תשחץ והגיע לעלות רמה, אז אני יודע תשבץ. עכשיו מישהו יודע איך קוראים לאישה שכותבת את התשבצים? לעובת ניצח. לעובת ניצח, אני כאילו רק מלראות את השם הזה, תמיד שאין לי סיכוי בתשבץ. ואז אני מגיע להגדרות, בכלל, דברים מדופקת שם, גרגר מקראי, תנשמת מהמיתולוגיה הבבלית, כאילו אני כותב את התשחץ ביחד עם הרמב"ם. אז כדי להחזיר עצמי את הכבוד לעבוד, אני מהר דפדף לציור שבועי לילד, שם אני מרגיש, כאילו פענחתי עכשיו את רצח ארלוזורוב. כאילו פחומי, חשבת שתצליח להתחמק, קחו אותו לתחנה. תמיד בסוף של התשחצים כתוב בין הפותרים נכונה יוגרלו ספרים. עכשיו איזה מעליב זה נכון? כאילו הם יושבים שם בוועדה של העיתון לבחירת פרסים ואומרים טוב מה אנחנו יודעים על החבר'ה של התשחצים? בטח נוני, נשלח את הספרים האלה שהם כל כך ניזונים מהם. אחרי זה כשהם לא אומרים איזה ספרים, כאילו זה יכול להיות כל דבר. פעם קודם באמת עניתי על הכל כמו שצריך, שלחתי להם, קיבלתי הביתה את מיין קאמפ. ואני מוצא את עצמי, מסביר לשליח, לא בן אדם, אני לא באמת נאצי, זה מהתשחצים. עושה לי כן, גם אני לא נאצי, ברור. עד שכח 2 בלילה, בוחר בכנסת הגדול. והייתי תמיד מה לומדים בשיעורי היסטוריה בגרמניה. כאילו מה מלמדים? היינו חארות? אצלנו לפעמים הגיע איזה סבא של תמיד ככה ספר מורקים מהפלמ"ח. אצלם מה סבא כזה יגיד, כאילו? כן, ידידי מניאק בתקופה הזאת, ראיתי 30 יהודים סתם, עוד כמה בני אדם רגילים, וזה עוד לפני שיצאתי למאקים. טוב, משהו שלא היה לנאצים זה פייסבוק, זה היה כדי קישור שלי, כאילו, לא, לא יותר טוב. קיצר הפייסבוק, אני חושב אז בזמן האחרון אני מסתובב בפייסבוק וגיליתי איזו קבוצה, מחאת העשור לא קונים קפה באוניברסיטאות. עכשיו, יפה שאתם ככה באמת מתאגדים לאיזושהי מטרה, אבל מחאת העשור זה לא טיפה מוגזם. עזבו את זה שרק פה היה לנו בעשור האחרון את ההתנתקות ואת מחאת האוהלים. תסתכלו מסביב, במצרים הייתה הפיכה צבאית, בלוב המורדים חיסלו את קדאפי, יש מלחמת אזרחים בסוריה, הפגנות ענק בתוניסיה, בתימן, בטורקיה, כל המזרח התיכון עולה באש מרוב מחאות. ובינתיים בבר אילן, אחי, אני כבר 3 ימים בלי אספרסו. בוא פשוט נוותר עליהם. טוב, אני אסיים במשהו אחרון. אסיים במשהו אחרון. חברה, גם. מה זה היה? טוב, יש פה עוד
פקק שטוש על הרצפה, אני מנסה לזכר מה שצריך לספר, אז אני מדבר על הפקק הזה. הוא שחור והכל. טוב, קיצר, נזכרתי. הוא שחור אבל, כפיים נטוש. קיצר, הדבר הכי מגניב בעולם זה לדפוק איזה משפט מחץ בדיוק לפני המוות, כמו שטרומפלדור הביא את טוב למות בעד ארצנו. אני חושב שזה משפט יותר מדי טוב, אני לא באמת מאמין שהוא שלף את זה ככה במקום. יותר הגיוני שהוא חשב על זה לפני, פשוט חיכה לרגע נכון לתת בראש, שזה גם יפה. אז חשבתי לנסות גם, ואני באמת כבר מדמיין את הסצנה, איך אני חוטף כדור ומישהו רץ אליי. לא, בן אדם, אל תמות לי. ואני, כי בעוונות כפיים מצביעים נסוגו. תחשבו איזה בסים, אני לא מת. אני סתם נשאר שבקסוס. עכשיו כל מילה שאני אגיד, היא תהיה על המצבה שלי במקום המשפט המטורף ההוא. אני צריך להיזהר. ותראו את הבן אדם כזה, יופי, אתה חי! קדימה, אני צריך שתגיד לי מה השם קוד של הצוות הרפואי, מהר! ואני... נו, בן אדם, רק אתה יודע אותו! נו, כולם פה מתים! קטטר 3.